ונושא אחד שלא כל כך קשור לשלג ולמזג האוויר, אולי זה קשור למזג האוויר של השנים הבאות. תלמידי תא מגמה ירוקה באוניברסיטה העברית מפגינים מול משרד האוצר נגד כימיקלים לישראל על ייבוש ים המלח ועל שימוש בחינם במימי ים המלח. שלום לאור קרן. שלום שם. רכז מגמה ירוקה באוניברסיטה העברית. בהר הצופים. בהר הצופים, ואתם טוענים טענה נורא פשוטה, שהמפעלים קיבלו זיכיון על המינרלים, אבל הם לא קיבלו, הם צריכים לשלם על המים. נכון? אנחנו אומרים דבר מאוד פשוט. למפעלי ים המלח אין את המוטיבציה לבזבז פחות מים. הם משתמשים בטכניקות די פרימיטיביות להפקת המינרלים והאשלג ועוד חומרים שהם מפיקים. אין להם את המוטיבציה לבזבז פחות. הם קוראים לזה תהליך אידוי, למעשה זה תהליך ייבוש. אנחנו אומרים שאם יוטל תשלום מים, כמו שאתה משלם מים, כמו שאני משלם מים, כמו שכל אזרח במדינת ישראל משלם מים, אולי תהיה להם את המוטיבציה הזאת לבזבז פחות ולהשתמש בשיטות שהן פחות פרימיטיביות, יותר חדשניות, ויוכלו... כלומר, אור, חשוב להזכיר שגם המפעלים בצד הירדני משתמשים באותה שיטה, וגם יש התייבשות שלא קשורה למפעלי ים המלח, אבל ים המלח יורד ביותר ממטר בשנה. אנחנו מדברים על האגן הצפוני. לפי הנתונים שלי, ב-2012 ירד במטר 40, שאני חושב שזה שיא. אני שמח שהזכרת את המפעלים הירדנים, מכיוון שהם כן משלמים בעבור המים השפירים, שאיתם הם משתמשים כדי לנקות את כל מה שהם מפיקים. בישראל יש תשלום די סטבילי של 50,000 בשנה, בירדן זה מיליוני דינרים. אנחנו רוצים שקיפות, אנחנו רוצים שיספרו לנו למה ההבדלים הם כאלה, אם השיטות עם אותן שיטות. 50,000 שקל לשנה על מים שפירים? שפירים שאיתם הם משתמשים כדי לתחזק. רק חשבון המים של ראש הממשלה יותר גבוה. אז אנחנו בעד המאבק שלכם, אני מקווה שהוא יעזור, כי הזיכיון שהם קיבלו הוא גורף וסוחב, באמת ים המלח בעוד כמה שנים יגיע למצב שכבר לא יהיה אפילו מלחים להוציא משם. אתה יודע, זה קצת מצחיק, אבל אם תגיע לביקור במרכז מבקרים של ים המלח, הם יגידו לך ממש בלי בושה שהים לא יתייבש, מכיוון שברגע שהמפלס יגיע למינוס 530, כרגע אנחנו במינוס 427, אז כשירד בעוד 100 מטר, אז כמות המים שתיכנס תהיה זהה לכמות המים שתצא. אגב, זה נכון מבחינה, זה נכון, כי בסופו של דבר זה יגיע לאיזה סטטוס קוו בעוד איזה 100 מטר. לשם אנחנו רוצים להגיע. כאילו, איפה עבדנו? מה אכפת להם? הם רוצים לגזור את הקופון. אחריהם המבול לתרתי משמע. אנחנו מקווים, אור קרן, שהמאבק שלכם הוא רק פתח והוא גם מישהו יקשיב לו. תודה רבה לך. המפעלים אחראים ל-45% מהייבוש. אני קורא לשישינסקי בוועדת שישינסקי 2 להפעיל שיקול דעת חכם ולגבות תשלום מים ולהעלות את התמלוגים שהמפעלים האלה חייבים. כמה סטודנטים יש במגמה הירוקה באוניברסיטה העברית? כמה סטודנטים? אנחנו סביב כ-30 פעילים ועוד מאות עוקבים. כן. אור קרן, רכז מגמה ירוקה באוניברסיטה העברית בהר הצופים, תודה רבה לך. תודה רבה, שמחתי לדעת.